יש אנשים שעושים בבית חמוצים. הם לוקחים לפפונים, עגבניות, אני יודע, כל מיני סוגים של ירקות, ושמים אותם בתוך מים, עם חומץ, עם לימון, אני לא יודע, כל מיני מלח, כל מיני דברים כאלו, ושזה נהיה כבוש. נהיה כבוש. עכשיו, אם אדם שם את זה ביום שישי, וזה מתחיל להיות כבוש. זה לא כמו גרגעות וצימוקים, שזה לא ראוי. שם לא, זה תהליך. יש תהליך עד שזה נגמר הכבישה, אבל גם באמצע הכבישה, זה ראוי. אם אדם עשה חמוצים, נגיד מלפפונים, ובליל שבת הוא חשב שהוא לא יודע אם זה כבר מוכן או לא, הוא פתח והוציא כמה אחדים, והוא ראה שזה לא כבוש כל כך, זה עדיין ככה ככה. הוא יכול לאכול את זה. הטעם של זה הוא טוב מאוד, רק הוא מעדיף שזה יהיה יותר טוב. תהיה כאן שאלה אחרת, שבאמת זו שאלה קשה מאוד, שבאמת זה יהיה אסור, להחזיר אותם. למה? כי יכול להיות שזה נקרא כמו בן דרוסאי. בכבישה, אפילו שזה נאכל כמות שהוא חי, וזה ראוי גם עכשיו לאכילה לכל אדם, יכול להיות שזה יהיה כמו בן דרוסאי. כתבתי על זה באורך, בספר שלי על הלכות בישול, כתבתי על הנושא הזה של כבוש אחר כבוש. האם זה נקרא כמו בישול אחר בישול בבן דרוסאי או לא? אז זה בוודאי שכל זמן שזה לא נגמר, אז יש צד להחמיר בדבר הזה. כן? אבל עצם הדבר, אם הוצאתי כמה אחדים ואני רוצה לאכול אותם, זה לא כבוש לגמרי, זה לא איי-איי-איי נגיד, זה לא כל כך מוצלח. אני יכול אבל לאכול את זה, זה ראוי לאכילה. אז אין שום סיבה שזה יחשב למוקצה. ולכן זה מותר לאכול את זה בשבת, אין בזה שום חשש מוקצה. אפילו רק התחילה הכבישה ביום שישי, שמתי את זה לכבישה ביום שישי אחרי צהריים. ובשבת בבוקר אני מוציא, זה רק התחיל קצת, גם כן אני יכול, מותר לי לאכול את זה. אין בזה בעיה, לא, זה לא נקרא דחינו בידיים, זה גם לא דחינו בידיים, וזה גם חזו, זה ראוי, זה ראוי לאכילה. אז לכן אין בזה שום בעיה בכל הדברים הללו.